ברוך השם, נפגשים לעוד שעה דבר השם זו הלכה, השתבח והתעלה אדרו. כן, אנחנו ממשיכים בעזרת השם הלכות פורים. התחלנו שבוע שעבר, אמרנו שנתעדכן מה קורה שער מחצית השקל, ואז נגיד את השיעור, כמה השיעור, ונמשיך בהלכות פורים בעזרת השם. לפני כן הייתי בדרך לפה, אמר לי שנייה אחת, אמר לי ידידי הרב הגאון רבי גד כהן מרמלה, רב קהילה שם, אומר אני קראתי לכם זכריה לפני שבועיים, אתם זוכרים? עוד פעם נפתח במקום וקראנו את הזה, כמה יהיה בלבול הדעת וכו'. ואז הוא ממשיך ואומר, באמת ההמשך לא קראת, אומר והיה ביום ההוא, תראו איזה יופי איך נהניתי שאמר לי את זה, אומר ככה זה משהו משהו, אני אומר אומר לכם משהו משהו באמת משהו, והיה ביום ההוא תהיה מאומת השם רבה בהם, וחזיקו איש יד רעהו ועלתה ידו על יד רעהו. אומר יגיע הזמן לקראת הגאולה, יהיה מאומה רבה, החזיקו איש יד רעהו ועלתה ידו על יד רעהו. אומר המצודה דוד, שימו לב, תודה רבה, והחזיקו, כאשר יחזיקו איש מהם את יד רעהו לעוזרו ולסעדו, יחשב זה שכנגדו שהוא אויבו ומבקש רעתו. אל תיגע בי, הוא אומר תן לו יד, לא רוצה לתת לך יד, זה מסוכן, אתה בא להרוג אותי. חזק או לא חזק? אוריון, איך זה או לא? מה זה מה שקורה? אז חבל. הוא אומר לי איך את זה לא קראת להם? אמרתי לו לא שמתי לב. אומר כי כן יקרה בעבור בלבול הדעת שאינו מבחין בין אוהב לאויב. יבוא אתן לו יד, יד רעהו, בוא לתמוך בו לסעדו. מה נשמע חבר, תן יד. לא, מה פתאום, אתה רחק ממני, אתה רוצה להרוג אותי? שואלים אם יש סימנים, מה נשאר? כן? למה אנשים פה נראים, לא יודע, כמו תשעה באף? אף אחד לא מחייך, נראה כזה... מסכה, תירוצים. אתם משנים אתם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה אבל אנחנו פורים קרב, יש לנו פסח על הכוונת, מה שצריך להשקיע על קורבן פסח כבר באמת, מה אתם חושבים? ועוד ועוד דברים השם יזכנו בקרוב, השתבח שמו. אז יש לנו, אמרנו, לא זוכר אפילו מה דיברנו שבוע שעבר, זה האמת, אני כבר לא זוכר. אז אם אתם רואים לי, חש שאני נושא שאני אכנס אליו ונגענו בו כבר, תרמזו לי שנמשיך הלאה, כן? כי חבל, יש הרבה מה לדבר. קודם כל הנושא של זכר מחצית השקל, שאלו מה השיעור. אני אמרתי שאני לא יכול לדעת. שלום עליכם, ברוכים הבאים. אני לא יכול לדעת כמה זמן לפני וישר ישתנה ואז מה יעזור. אז ככה, יש לי פה את השיעורים, כתבתי לי את זה. אתם זוכרים את הנוסחה? זוכרים את הנוסחה או שצריך להגיד אותה או לא אמרנו אותה? אמרנו את הנוסחה? הנוסחה אמרנו. אז ככה, סוף שבוע, ערב ראש חודש, היה שער של שער הכסף, האונקיה, 27.24 דולר. זה אונקיה כסף טהור בבורסה של לונדון, באתר קיטקו,
זה השער שממנו ניזונים כל אלו שמתעסקים בכסף וזהב. אמרנו, נקייה כמה שוקלת? יפה מאוד, 31.1 גרם. אני אקח את זה, יחלק את ה-27 דולר פסיק 24 כפול יציג 3.25, אני מקבל 88 שקלים 61 אגורות. זה העונקייה. עכשיו, היא שוקלת 31.1 גרם. אני אחלק את זה, לדעת כמה זה גרם, לחלק ל-31.1. קיבלתי לגרם 2 שקלים 84.9 אגורות. כפול כמה גרם זה מחצית השקל, אמרנו? 9 גרם. 25 שקלים 64 אגורות. תוסיף מע"מ, הגענו ל-30 שקלים. מע"מ, כל מי שקונה כסף, זה המחיר שלו, עם המע"מ. אתה בא לחנות, כמה עולה הכסף? המחיר שלו, אז אם בלי מע"מ, איך אתה קונה אותו? מוסיף מע"מ. כך פוסק רבי בן ציון אבא שאול, כך פוסק מרן הרב עובדיה, ועוד הרבה פוסקים אשכנזים, צריך להוסיף את המע"מ. אין לך אפשרות לקנות אותו בלי לתת מע"מ. אז יוצא שזה השיעור שלו. יש לי שאלה אליך. מישהו לקח למישהו חתיכת כסף, הרס לו אותה. לפי כמה משלם? לפי המחיר בלי המע"מ, או כולל מע"מ? עכשיו אתה תענה. מה זה משנה? מה זה משנה? הוא צריך לתת מע"מ או לא צריך לתת מע"מ? אז אם צריך, שאלתי אותך שאלה אחרת. באתי לך מאחורה. אז אם כלול, אז אנחנו נכלול אותו בפנים, אין בעיה. איך נדע מה השיעור? אז כולל מע"מ, בוא נוסיף את המע"מ. השער היציג הוא לא כולל מע"מ. אם אתה תגנוב למישהו טס כסף היום, שקל 20 גרם, בדין תורה אתה תשלם לו כמה כסף? פלוס מע"מ. כי זה הערך שלו. מה, אתה יגיד לך, אדוני, אל תשלם מע"מ, אז אל תשלם מע"מ, מוכרים את זה עם מע"מ. אז תוסיף 30, את המע"מ, הסגרת 30 שקלים. תוסיף מס תיווך. מה זה תיווך? כל מי שמסתחר בכסף מוסיף לך ממוצע 10%. זה כלבון של הכסף הטהור. ככה השיעור שלו, ככה מתומחר. הגענו ל-33 שקלים לנפש, רבותיי. ייבנה בית המקדש בקרוב, נזכה ליתן לא זכר אלא מחצית השקל. היום ייבנה בית המקדש, אם המטבע הישראלי יישאר והדולר יישאר, שנדע לתמחר את זה, והבורסה של לונדון תישאר, אז אנחנו עומדים על 33 שקלים לנפש. יש הידור לתת כמו בית המקדש כסף טהור. היה פעם מטבעות בארצות הברית, דולר ישן, היה בו חוטי כסף, חוטים של כסף. היה אומר הגאון הרב אוירבך, להקפיד לתת את זה לבית הכנסת או לתלמיד חכם שאתה רוצה לתת, תיתן את זה שיהיה כסף כמו בית המקדש. תדעו לכם שהמחזית השקל, הבן איש חי כותב, מצילה מן המוות ומן המגפה. הוא אומר, קח את המילה מחצית, תחצה אותה. בדיוק. חי, ח' מפה, י' מפה, מת, מ' מפה, וחז ושלום, ת' מפה. והצדיק זה הצדקה. היא חוצה בין החיים למוות. הוא אומר, על ידי מחצית השקל, זוכה לנצל מדברים ממיתה, חז ושלום. עכשיו, אני ביקשתי אישור מרבי אפרים. אמרתי לו, גם יש לי אינטרס, וגם הציבור ירוויחו. אמר לי, חופשי חופשי, מעשה אותו פעמיים ושלוש, לא תחשבו שאני אעשה משהו כזה לא בבית שלי. תראו מה עשיתי השנה. אמרתי, למה צריך לרוץ כל פעם, חפש מטבעות וסיפורים? הלכתי לצורף, קניתי ממנו 3 מטבעות מכסף טהור. זה כסף טהור. עכשיו תבינו, כל אחד כזה שוקל, כל אחד שוקל לא 9 גרם, 11.5 עד 12 גרם. אחד מהם 12.4. ולמה עשיתי את זה? שיהיה בו ודאי נקי נקי 100% 9 גרם כסף, ומי שמחמיר 9.6, כי הכסף הוא לא 100%. זה כל אחד. עכשיו, אז למה 3? יש מקפידים, בגלל שכתוב 3 פעמים שקל, ליתן 3 מטבעות. אז יש פה 3 מטבעות כסף טהור. מה אני עושה? אני אומר לאנשים, מי שרוצה להדר בזכר מחצית השקל, שגם הנתינה שלה זה לעמלי תור התינוקות של בית רבן, שזה הכי מעודר, אני מוכר את המטבעות.
ומה זה מוכר אותם? מחיר הפסד. אני מוכר את שלושתם ב-33 שקלים. אין אף אחד, לא תשיג סוחר כזה בעולם. אני רב הקהילה, אני הבעל הבית של המקום, אני רשאי לעשות את זה. אני מוכר את זה 33 שקלים. תן לי 33 שקלים, קח אותם. לקחת אותם, תרום לי אותם עכשיו. עכשיו אני לוקח סיכון שיקום איזה חכמולוג פה יגיד, אדוני, תודה רבה, מחרת אני הולך הביתה. אני מקווה שלא יפילו אותי בפר, זה האמת. לא, ברצינות, זה אמיתי. מי שעשה לי את זה, הוא פשוט מפיל אותי. וזה, על פי הלכה זה תקף, הוא קנה ממני את זה. ואז אתה נותן את זה, נותן את זה בבית המקדש בקרוב, רבותיי, זה מה שיתנו. זה יתנו. מחצית השקל אמיתי. לפי הגרמים, לפי הדירהם, זה המטבעות שבעזרת השם בקרוב נזכה. זה מטבע אחד יתנו. הוא לבד יש בו מעל 10 גרם. אז מי שירצה, אחרי השיעור, לתת לנו לאוהל רחל, לאברכים, 36 אברכים. חוץ מתינוקות של בית רבן וכל הפעילות, אני אעמוד פה, אעשה את זה מהר, מי שירצה, נעשה לו את הפדיון, בשמחה רבה, מי שירצה, וזה לא רק זה כסף טהור, התרומה שאתם נותנים היא טהור, 100%, בלי משחקים ולתת להו ולהוציא להו, אין את המשחקים האלו. וגם אלו ששומעים את השיעור, פעם שעבר דיברתי, הרבה פנו לרבי אפרים, הוא דיבר, הוא מדבר עם אנשים, ואני נגיע אליו. אז אלו שמאזינים וצופים לנו, התקשרו לטלפון 077 חמש פעמים 2 11, אחרי זה יקישו שלוחה 8, ישירו הודעה, יחזור אליהם 077-22-22-211 שלוחה 8, ודרך אשראי שהם נותנים אנחנו מזכים. איך אני מזכה? זה על ידי אדם שני. אותו דבר, אני רוצה לזכות למישהו מתנות לאביונים, מתנות לאביונים, אתה רוצה לאיזה עני עכשיו בפורים, איפה תפגוש אותו, מה תעשה? אני מה עושה? מזכה לו את זה. אבל שיכול לקבל את זה, מתי יזכה בזה? לא עכשיו, בפורים. זה מה שאנחנו עושים, אפשר לקיים את זה בידור. זה, אני קיבלתי אישור מרבי אפרים כמובן לפני שאני אמרתי. עכשיו אנחנו ממשיכים. יש לנו סעודת פורים. השנה אמרנו שאנחנו נלך על כל המסלול, על כל הדרך, גם לבני הפרזים, גם לבני המוקפים. השנה זה פורים משולש. אחדות בינלאומית השנה, כל העולם יקרא מגילה ביום שישי. יקראו מגילה כולם ביום שישי. גם הירושלמי בני תדוו יקראו ביום שישי, יקדימו. אבל הם, שהם יקדימו, זה נקרא קריאה שלא בזמנה. מה אכפת לך בזמנה או לא? גם לא יכולים לקרוא בשבת. שמעתי, אני אומר את זה בדרך פלפולקות שלא ראיתי, אני לא יכול להגיד לציבור דבר כזה. שמעתי בשם, הביאו באיזה ספר, בשם הגאון הגדול, שלמה זמן אוירבך, שהוא אומר, אם ילד יהיה בר מצווה בשבת, אז שלא יקרא את המגילה ביום שישי, כי היא דחויה בגלל החשש. ואם הוא יקרא ביום שישי, הוא עדיין לא חייב, הוא ילד. וביום שבת, אסור לטלטל אותה, אז גוי יפתח לו את המגילה והוא יקרא. זה, כך שמעתי בשבת בקידוש, אמר לי, תמיד חכם, אני לא יודע אם זה נכון. יש מה לדון פה, מה עם הגזרה, שמה יוציא, מה עוזר לי פה גוי. צריך להבין את זה, אבל צריך לראות אם זה נכון בכלל. איך שלא יהיה, כף החיים, ורבי בן ציון אבא שאול, ועוד הם נוקטים, שאם ירושלמי יקרא את המגילה ביום שישי ביחיד, לא יכול לברך עליה. למה? כי מגילה שלא בזמנה, מחלוקת ראשונים אם יכול ואיך ברכה ראשונה, ברכות ראשונות ביחיד, רק בעשרה. ספק ברכות. יקרא את המגילה בלי ברכות. ברכה האחרונה ודאי שלא מברך, אלא רק בעשרה לדעת מרן הרב עובדיה. גם אשכנזים, חלקם. זה כל שנה. אז אם הוא ביחיד, לפי שיטת כף החיים, יקרא את המגילה, לא ברכות, לא לפני ולא אחרי. אבל מרן יביע עומר בחלק ו' סימן מ"ו, הוא נוקט, חולק על הכף החיים. אומר, גם קורא ביחיד, יברך אותה ברכות לפניה. השנה יש הרבה אנשים בבידוד. הרבה אנשים נמצאים בסגר, בבידוד, כל מיני עניינים. כמובן רבותיי, אין מנוס, אין מה לעשות. אתמול אצלי בבית סוחר של סתם אומר, אתה לא מבין איך לא התארגנו מספיק.
אומר, מוכרים כמויות של מגילות אסתר, ויש ביקוש ואין מספיק מה לתת. סיפר לי, אצל איזה קהילה, אמרו, תביא שלוש. אמרו, למה שלוש? אמרו, אנחנו חלקים את המניין בחצרות. אמרו, תעשו, שום אדם, תביא. כמויות. אלו שבבתים יהיו חייבים מעכשיו להתארגן למגילת אסתר. לא אומר לך לקנות. תבקש מאיזה שכן או ידיד, שאתה קובע איתו שעה. אני רוצה בעשר בלילה את המגילה. איך תקרא? הרבה אנשים מתקשרים, אומרים, לא יודע לקרוא את המגילה, איך אני אקרא? אנחנו נעשה את הקריאה בטלפון בעזרת השם. נעשה כמה מניינים בטלפון. ומי שבבית ישים אוזנייה, ישמע אותי קורא את המגילה, יקרא איתי ביחד, בקול, יוציא את בני ביתו, והוא קורא על סמך מה שהוא שומע ממני. זה הפתרון. ואם לא, אז שיקרא בלי טעמים. ואם יש טעויות, אז אחד מבני ביתו יושב לידו, פותח חומש, רואה ומתקן אותו. מצוין. אבל אין איפה לברוח. זכור השבת, יש הרבה אנשים בבידוד, ומה אני אעשה? שואל אותי באמת, שואל אותי מה לעשות? תצא מהבידוד, תשים שתי מסכות. אמרתי לכמה אנשים התקשרו, לך לבית כנסת שיש חלונות ככה נמוכים מבחוץ, אל תיכנס לבית כנסת, תעמוד מבחוץ, תשמע את הזכות, תחזור הביתה. אבל בידוד, זה תאמין לי, ואני אומר את זה במרכאות, זה לא פחות חשוב מעוד חודש תלך להצביע, וגם אז כולכם תצאו להצביע. אין מצווה יותר אמורה מדאורייתא מלהצביע, ששם ודאי זה ברכה לבטלה. גם המפלגה שתצביע על הספק אם תעבור, וגם אם עברה הממשלה לא תקום, ספק, ספק למטה יוצא בכלל. ואנשים יצאו, זה חיוני, נשמת הדמוקרטיה. פה דאורייתא, איך לא תצא? תצא, ודאי שתצא. מי ששואל אותי, שיצא. צריך לדעת מה חשוב לנו, מה לא חשוב לנו, צריך להגיד את הדברים על השולחן. כשמגיע למשהו, פתאום נהיה כל מיני הסברים. הוא יצא, יצא למשהו חיוני, חיוני, חיוני. כל המדינה הזאת חיונית. אז תצא. תעשה קריאת זכות, תשמע את זה. תעמוד בחוץ, אל תסתכן, אל תסכן אנשים. תחזור הביתה. לא רואה בזה שום בעיה. זה לגבי זכות. לגבי מגילה, ידאג, יקבע עם מישהו, שבוא יקרא לו, ישלם לו כסף. כן? הוא יושב בסלון בסוף הבית, הוא יושב בכניסה או במטבח, יקרא לו, ישלם לו, ילך לשלום. יתארגן, לא יתארגן בליל פורים, יתקשר לאנשים. מעכשיו יתארגן. יום שישי, כולם יקראו את המגילה. זה היה לפני, מישהו אמר לי, לא בדקתי אם זה נכון, לפני 13 שנה היה פורים משולש. יקראו את המגילה יום שישי, ומתנות לאביונים נותנים כולם ביום שישי. כיוון שהעיני העניים נשואות למקרא מגילה. אז אם אתה תדחה אותם, מסכנים העניים מחכים זה הזמן שהם עובדים, אוספים כסף. הם אוספים כי פסח בפתח. בשבת הם יקראו, הירושלמי, בני תדווה ומוקפים חומה, יקראו את הפרשה ויבוא המלאק בשבת, ויעשו ביום ראשון סעודת פורים ומשלוח מנות. יבוא על יום שישי ירושלמי, שמע את המגילה בבוקר, עכשיו יחליט לבוא להורים שלו לבן זכאי לכבוד שבת. מתי הגעת? בצהריים. הוא מגיע לפה, נכנס לבית, שולחן כל טוב, בשעה 2 בצהריים, יום שישי. הרבה אנשים שואלים, מה נעשה עם סעודת פורים? אתה יכול לעשות לפני חצות? מי יעשה לפני חצות? כתוב לעשות. בני בית, משלוחי מנות, תות לביונים, איפה אתה רוצה לקיים את המצוות, איך תעשה? מתי אתה יכול? זה בשעה 3 אחרי מנחה, תארגן. חלילה וחס שנפגע בסעודת פורים בשביל השבת. מה עם השבת? מאוד פשוט. תעשה קבלת שבת בשעה 10 בלילה. אני בלי נדר אצלי בכנסת שלנו בקהילה, אני יכול להוציא מודעה ערבית ב' בשעה 10. ברצינות, קבלת שבת לך דודי בשעה 10 בלילה. תעשה סעודת פורים כמו שצריך. גמרת, נשפחת, איך? לא, איזה סעודה? מי יכול לעשות סעודת שבת שאתה הולך בשעה 4 בשיא 4-5 בתוך סעודת פורים? גמרת, אתה שותה יין, נגמר, הולך לישון, הולך לישון, נגמר הסיפור. תקום, תגיד לי, אשתך תעיר אותך ב9:30. תקום, שטוף פנים, תלבש בגדי שבת, ותלך לבית כנסת. בשעה 10 מתחילים. לך דודי לקראת קלה,
רבי חיים צוחק, מה זה פורים? זה פורים, אז מה חשבת? איך? אתה יודע למה אתם צוחקים? יו, עכשיו ענית, אבו סוחק, עכשיו ענית. אומר, אנחנו לא בבני ברק, נכון? נלך פה ביום שישי, בערים שלכם, לא יודע. יש אווירה? אולי כן, לא יודע. אצלנו, והעיר זה צהלה ושמחה. רצים, כולם מתרוצצים, משלוחים, מתנות לאביונים, תזמורות, חוניות, מוזיקה. איפה אתה יכול להיכנס לשבת ככה? אין מצב בכלל. אתה לא יכול לעשות סעודה בכלל. אין, דקה לא מקישים לך בדלת. כל הזמן אתה כמו איזה חברת שליחויות. שלח טעות, תחזיר לאות, תיקח לאות, תחזיר לאות, תיקח לאות, תחזיר לאות. ואחרי זה יש אבות ובנים. פורים, לא נלמד עם הילדים? מה אתה חושב, נפלנו על הראש? יש באוהל רחל אצלנו, עושים לימוד לכל הקהילה. עם הילדים, יש פרסים. יום שישי, שעה שתיים. אחד וחצי. שירים, לאחר מכן הולכים ליטול ידיים סעודת פורים. נראה מתי זה ייגמר הסיפור הזה. שבת, נעשה בעשר בלילה, מה קרה? מה קרה? פורים, מה נראה לכם? מה זה? זה חג הודעה הקדוש ברוך הוא, מה זה? זה חגיגה סתם? אדם צריך להדר ולפאר, אומר הפלאג'י, כותב, יעשה פת חמה מיוחד לכבוד סעודת פורים. כמה דברים כתבו על סעודת פורים? לפני חצות מי שיכול, יעשה, אבל מי יכול לאכול בשר לפני חצות? מי יכול לזוז? מי יכול זה? איך אפשר? לכן גם הפוסקים מביאים עם כל הריצה של משלוחים ומטרות לאביונים, תעשה סעודה, אתה לא תקיים את המצוות האלו. אז עושים את זה בצהריים. אחר מכן, כמובן בפורים נוטה לובשים בגדי יום טוב, לא בגדי שבת. בגדי יום טוב כתוב ברב פלאג'י. איך? שאלה יפה שאלת. מה שמך? נאור. רבי נאור שואל, אתה עושה פה עכשיו הצגה, תעשו בעשר ערבית. האם גם ביחיד? איזה עיר אתה גר? יבנה. ביבנה איפה תמצא בעשר מניין? אז אני אגיד לך. שואל אותי היום, אומר לך, תעשה סעודת פורים כמה שאתה מוקדם, מה שאתה יכול. ואז תתפלל עם הציבור. מקסימום, אחרי הערבית לך תנוח. אי אפשר לאכול, אתה לא יכול. אבל והיה ואתה שואל אותי, אתה יודע מתי? ביום שישי, שעה לפני שבת, שעתיים. חד משמעית. תעשה סעודת פורים, ותתפלל ערבית ביחיד, ודאי. מה השאלה בכלל? אתה חייב לעשות סעודת פורים. זה חובה הסעודה הזו. מה השאלה בכלל? ולאכול אותה עם לחם. יש פוסקים שדוקטים, מי שעשה בלי פת, לא יצא ידי חובה. המתארח אצלך הוא בבעיה. כי אצלו לא פורים. הירושלמי הזה עושה ביום ראשון סעודת פורים. אז הזמינו אותו, אם תבוא אצלנו, תהיה איתנו. תבוא לאשדוד, תבוא לאשקלון, תהיה איתנו. אתה יום שישי אסור לך לאכול סעודה שאתה לא רגיל לאכול בימות החול. מהבוקר, שאנשים הרבה מהסגנון, אנשים פה עצמאים וסחירים. מתי יוצא עם אשתך? פעם, היום איפה תצא איתה? מקסימום צא איתה טיול, לזרוק את הפח להשפעה. זוכים בגל א', היה תחרות במשפחה. מי זורק את הזבל? יציאה חיונית. ואיפה יוצאים יום שישי? איפה? הולכים למסעדה. תרבות ידועה, אתם מכירים את זה. איך? ארוחת בוקר. מה כבודו אוכל במסעדה? אוהו, חשבתי איזה קורוסון, קנה לה איזה כיף-כיף, תגמור את הסיפור, מה פתאום? סלטים, ביצים, גבינות, לחמניות. זה הסעודה שאתה רגיל לאכול בימות החול? הולך לבית מלון, שילם הרבה כסף. מלון חמש כוכבים. יום שישי לא יאכל? בא בבוקר, הלך להתפלל מוקדם, והשכם אברהם בבוקר, שלא יפסיד חס ושלום, את הביצה עין. בחיים לא אכל ביצה עין, מחכים בתור שעתיים לביצה עין. משהו לא נתפס בשכל. אנשים רציניים. תור ארוך במלון, מה מחכים פה? היא עושה לנו ביצה עין. תגיד לי, זה לא להבל, בר יוחאי. בסדר, נו. חזת למלון, סלטים, גבינות. רבותיי, זה אסור. סעודה שלא רגיל בימות החול, אסור לאוכלה גם בקיץ מהבוקר. שלוש טעמים הפוסקים למה. אז מה יעשה בפורים? תשובה פשוטה. המתארח יושב עם אבא שלו, יושב איתו בסעודה. אבא שלו רוצה שיהיו כולם איתו, נכון? יטעם. עדיף שלא אוכל לחם.
יטעה מהקציצה, יטעה מהסלט, קצת מהזה, מהזה, טיפה לחיים בשביל הזהו, אתה לא בתמונה בכלל. אתה לא קשור אליהם בכלל. אצלך זה אסור. יגמור, יתארגן, לכבוד השבת, הם ימשיכו שם להסתובב עם עצמם, הם יש להם פורים, אתה אין לך פורים. אם הוא התחייב כבר מהבוקר ביום שישי, אז הוא עושה סעודת פורים, כמו בן י' ד'. יפה מאוד. יפה מאוד. מתנות לאביונים אמרנו, ייתן אותם בו ביום. מתנות לאביונים נותנים רבותיי לעניים. שימו לב עכשיו את נקודת החילוק. אתה מכיר מישהו בשכונה, הבן אדם נראה מסכן. אתה יודע, אתה מצא, כאילו, נראה לך מסכן, שמה, אתה רואה הבן אדם רץ מהזכרה להזכרה. החלטת לתת לו מתנות לאביונים. החלטת לתת מכובד שלא ייפגע, הכל טוב ויפה. הכנת 300-400 שקל, זה עני אחד, פקח. אני שואל את כבודו שאלה, מי אמר לך שהוא עני? מי אמר לך שהוא עני? אתם יודעים כמה אנשים אני מקבל טלפונים ששואלים אותי מה אני עושה עם הכסף, נתנו לי ואני לא עני בכלל? שאלו אותי מה זה כל הפושט יד נותנים לו? הוא פשט יד? אם הוא פשט, אל תחקור, תן לו. אבל אם הוא לא פשט, אתה לא פעל עליו, מי המשהו אני בכלל? איך? מי זה אמר אברך? מי זה אמר את המילה הזאת? ודאי. זה לצערי, אני כאוב על זה, שנים אני זועק על זה, מכירות ליבי. מה השאלה? יש לנו הרבה אברכים בשכונה, תן להם. מה? קודם כל, מה זה הביזוי הזה לקטלג אברך לעני? א', מה זה, מי קבע את זה? דבר ראשון, כל אברך עני? אשתו מכניסה טוב, ההורים מחזיקים אותו, יש לו נכס, מאיפה אתה יודע? א', ב', לא יחופר החטא הזה שאתה אומר אני אברך, אתה יודע מה עשית? לא רק ביזיון התורה, אתה מכניס רעל בבית. אני אגיד לילדים שלי, כל הזמן תגדלו, תהיו אברכים חשובים, מה אתה אומר לי, שאני אני חשוב? אתה יודעים מה כתוב על אני חשוב? לא אני חשוב, אני חשוב. מה? כן, אז הוא אומר, אני אגיד לו, ותגדל, תהיה אברך. מה אתה אומר לי, אבא, שאני עני? אתה כל היום אומר אברכים עניים. חס ושלום. יש הרבה אברכים שהם עניים, זה כן. יש הרבה. חיים בדוחק, ממש. אני אגיד לכם, אני יודע, כאן אני לא לוקח כספים אנשים מתנות לאביונים. אני לא רוצה להיות אחראי על זה. אחריות, מה אני צריך את הכאב ראש הזה? לאחרונה נקלעתי בגלל הקהילה ואנשים מביאים מחצית השקל, הרבה נותנים מתנות לאביונים. אז אומרים לבת שלי או למי שמתקשרת, תנו לו גם שייתן לעניים, סומכים עליו. שנה יותר קל לי, כי אין לי י' ד' ות' ו', אז אני נותן לכולם י' ד', בסדר. מה הבעיה? התחלתי לפנות לכמה אברכים, בארבע עיניים. אני אקח אחריות, אני אכשיל אנשים, בגלל שאני נדלקתי על איזה אברך, באתי לאיזה אברך, אמרו לי המצב שלא פתעת. ניגשתי אליו, אמרתי לו, מחילה, אני אדבר איתך. אני השנה מקבל הרבה כספים מאנשים. אני מחפש קבוצה של עניים הגונים, שאני אתן להם. מה המצב שלך? הוא אומר, אני לא עני. זה ברצינות? הוא מתחיל לפרט לי, הוא לא עני. מה, עזוב מה אומרים, אני לא עני. אתה חושב, זה קל? עני זה אחד שאין לו כסף לפרנס את אשתו ובני ביתו לשנה, אוכל ומלבושים. שנה. י' ב' חודש. שאל אותי, 3/4 מהמדינה עניים, נכון? תשובה. אתה עובד שכיר? יפה. אשתך שכירה? יפה. אתם גורמים את החודש? ברוך השם, אין לך לשנה, אבל יש לך עבודה קבועה? נחשב לך שיש לך לשנה. כבר חתכתי את הנתח. הלאה. יש לכולם שיהיה בשפע. יש אחד, אין לו. כבודו, יש לך פקם? תוכנית חיסכון? קופת גמל? כן, יש לי. כמה יש לי שם? 100-150 אלף. אז יש לך לשנה. ירדת מהתמונה. אלמנה ו-15 יתומים, אנחנו אוספים להם מתנות לאביונים. מכירים את המשפטים האלו? שלא נדע, חצים לשתי בלך, אלמונה ו-12 יסוימים, מתונס לאביונים. אומר הרב אלישיב, אם עשו לה קרן שבעלה נפטר, ובקרן הזאת נותנים לה הקופה, לפעמים מגיעים שם לסכומים גדולים, וזה בצדק, צריך שיהיה להם קרן לילדים. יש לה כסף שם בקרן, שיכולה להחזיק שנה, אוכל ובגדים, לא יוצאים ידי חובה שנותנים לאלמנה הזאת עם ה-17 יתומים. זה הרב אלישיב פוסק.
עכשיו בא אדם עושה ככה, מצוין, עכשיו יצאת יד אחורה. למה? כי כל הפושט יד נותנים לו, אני לא חוקר אותו. אבל שאני אפול על מישהו בגלל שנראה לי שהוא עני, מה זה? הלבוש לא קובע. יש אנשים קמצנים, השם כלל אותם שלא ייהנו מכספם, זה הופך שהם יהיו עניים. עניים בדעת, הם לא עניים. אז זה מתנות לאביונים, צריך לתת. זה נקרא מתנות לאביונים, אחד שפושט יד. איך? על זה התחדש במראות פורים, אין מדקדקים בהם, אלא כל הפושט יד נותנים לו. יפה מאוד, זה מרן שחנוך פסק שהתחדש הלכה מיוחדת במראות פורים, אין מדקדקים בהם, אלא כל הפושט יד נותנים לו. עכשיו תשאל אותי, כבודו נראה לי חייל, נכון? מפקד או חייל? מה זה הסימן הזה למעלה? התחפשת כבר? לדוגמה, קח דוגמה חייל. למה אמרתי חייל? כמה יקבל דמי כיס בצבא מסכן? כמה? כמה נותנים לכם? כמה נותנים לחייל בצבא היום דמי כיס? בין אלף? בחורי שבו תקבלים רבע מזה. גם אוכל וזה נותן לו. עכשיו תשמע רגע, קח את החייל הזה, הוא בא לשיעור, אומר, תשמע, ככה אני בפורים, בעזרת השם, כל מי שיבוא פושט יד נותנים לו, ככה כתוב שולחן ערוך. אתה יודע מה יקרה לו? כל הפושט יד הוא יפשוט רגל, נכון או לא? מה זה כל הפושט יד נותנים לו? אבל מדויק בלשון מרן וגם בטור ברמב״ם, אין הכוונה כל הפושט נותנים לו, כל מי שבא תיתן לו, זה לא הכוונה. הכוונה היא שמעות פורים אלו, יש לי פה שתי מתנות שהכנתי אותם. כמה זה מתנות לאביונים? החובה מינימום שתי מתנות לשני עניים, כל עני מתנה אחת. הנה תסתכלו, אחד, שתיים, הכנתי, הפרשתי, הנה בבקשה, נגיד דמי סעודה החמרתי 15-20 שקל, הנה 20 שקל, 20 שקל, מצוין, הנה הם פה. זה נקרא מעות פורים אלו. כמה זה אלו? שתיים. אלו השתיים, אין מדקדקין, כל הפושט יד נותנים לו. כל מי שיעשה ככה, כל הקודם זוכה תיקח. אין הכוונה שכל הפושט אני חייב לתת לכל מי שפושט, אלא כל מי שפשט אני לא מדקדק, קח תגמור. הבנתם את הנקודה? לכן גם אם אין לו כסף, בענייני חסידות לתת לכל אחד קצת זה בסדר. מעיקר הדין, זה הכוונה כל הפושט יד נותנים לו. ילדים קטנים הם חיים אצל ההורים, לא חסר להם שום דבר, עושים דמי פורים. זה לא נותנים לילדים קטנים. ילדים קטנים היום חיים טוב, מסודרים לשנה, אוכל, בגדים, הכל, צעצועים, הכל יש להם. זה לא ילדים שפעם באים מבתים שלהם מסכנים, אוכל. אם בא אחד כזה מסכן, זה משהו אחר. באמת הוא בא מבית כזה, תיתן לו. אבל ילדים שבאים היום, מה חסר להם? מה כמו נדלקו על הרעיון? דמי פורים. דמי פורים, למה לא? מצווה לתת. תחלק את דמי פורים, תהיה לה, תחלק להם, למה לא? תחלק, תבוא אצלנו לקינה, תחלק לכולם, למה לא? הוא כבר נהיה קבוע אצלנו, כל יום שישי הוא בא. שישי האחרון גם בא. הפתיע את כולם, שיהיה בריא. איך? איך? תשחרר, אני אביא לך מקור. תשחרר כסף, אני אביא לך מקור. המקור הוא כי רצו לומר שהיו קטנים שהם בגדר עניים, זה המקור. אבל היום ילד שבא מבית, או בחור ישיבה, אם יש מישהו מחזיק אותו הכל, כמו שאמרת, כן? נותנים לו הכל, מה חסר לו? יש לו מגורים, יש לו בגדים, יש לו אוכל, יש לו זה. אז הוא לא עני, למה עני, מה? לכן אלו שבאים עושים לישיבות, הטאטים, שהרבה אנשים בתמימות נותנים להם מתנות לאביונים. זה לא הולך לעניים, זה הולך לקופה של תומכי תורה לבחורים שמתחתנים עוזרים להם. זה לא קשור בכלל לעני בו ביום בכלל. לא יוצאים מזה ידי חובה. כולל אברכים, ואם יש בכולל הזה עניים, ואתה נותן לראש כולל, אתה לא יוצא ידי חובה, תדעו לכם. אתם יודעים למה? כי הראש כולל לוקח את הכסף הזה, הכניס אותו לקופה, והוא ייתן להם משכורות, אבל זה לא מתנה לפורים. אם הראש כולל יגיד, שמע, תן לי כסף, אני נותן לאברכים בו ביום תוספת. הנה, מה שאספתי אני מחלק, מעולה. הוא מכיר אברכים שהם בגדר עניים, אז ייתן להם מצוין, אבל סתם לתת לקופה של כולל? זה לא הולך לעניים בכלל, בו ביום. איך? אמרתי, גם אם יש לו אברכים עניים שם, גם אם יש לו, אם הוא מכניס את זה בתור משכורת שהוא צריך לתת מלגה, זה לא קשור בכלל.
סעודת פורים מצווה חייב איניש לבסומה בפוריה. לשתות, להתבשם, עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. משתייה? מי שואל? שתה. בסדר, אתה רוצה את שתי כוס? אתה שואל אותי אם אתה רוצה לשתות כמו שצריך, מותר לך. מה הבעיה, תירדם? אל תיכנס לשבת, תיכנס שיקור גמור במיטה, תקום בעשר, תקום בעשר, זה ברצינות, תקום בעשר, שטוף פנים, תתלבש ותתחיל לך דודי. אנחנו לא מקובלים, לא מקובל, אנחנו לא מקובלים, אמרתי לך, לא מקובל אצלנו. איך? אמרתי, מי שיכול לעשות לפני חצות, כן, אני מדבר במציאות, מי שיחס לאווירה של פורים באמת, זה קשה לביצוע. לכן אמרתי, אצלכם זה יותר קל. אצלכם יותר קל. מתי? בבוקר. כן, כמה אנשים באים אצלך, לפרט הקורא, אנשים פחדים לבוא לתת לקחת. אין, אצלנו בוא תראה מה קורה. אין, אתה לא יכול לעשות סעודה בשעה כזאת, זה קשה מאוד. איך? כן, לא, אנשים נכנסים, יוצאים, גם צריך להחזיר משלוחים, אנשים יביאו לך, צריך להחזיר להם. יש אחד הפוסקים כותב, מי שקיבלת ממנו משלוח, אתה חייב להחזיר לו. הנה, זה לא מקפיד להחזיר, הוא מקפיד לקבל. לא אכפת לך. הבאת משלוח לרב? אז תשמע, יש אנשים כמוך, ויש הרבה אנשים, הם לא יעשו רעש, אבל הנועל שלהם בבית, זה מי הביא, תחזיר לו. האם זה שהבאנו לו החזיר? לך ממש לא. מי? שאלה כמה אתה נותן היום. כמה אתה נותן היום? אתה נותן משלוחים? אתה משחרר משלוחים? היום, כמה משלוחים אתה משחרר? אז מה השאלה בכלל? עזבנו. זה דוגמית. אתה מביא 2-3, גומר את הסיפור, תעשה גם סעודת פורים ב-7 בבוקר, הכל יפה, בסדר. אז תראה, אני אגיד לך, שאלה יפה שאלת. תראה, אלו שצריכים לנסוע מרחקים והולך כל הפורים, בסדר, אל תפרט כל מה שאתה רואה בדרך, שנייה אחת חביבי, הבנתי אותך. אז תראה, אם המצב הוא כזה, אז מאוד פשוט, אל תיתן לאנשים רחוקים, אחרי הפורים תביא את המשלוח בשביל הדרך ארץ, כי אנשים, אני אומר לך, הרבה מקפידים. הבאתי לו משלוח והוא לא יחזיר. לא, אצלכם. אצלכם יותר גרוע. אצלכם ואצלנו. אצלכם יותר גרוע. אצלכם. הם מהחיזבאללה ולא מפלסטינה. אצלכם ואצלנו. תראה אם אני אהיה פה. אני שמעתי אותך רבי יאיך. לאלו הסיפור שלו שהביאו לך מרחוק, אם לא הביאו לך, למה אתה הולך אליהם בכלל? ג'ונה, מי לא הביא, אתה לא נותן. אז גמרנו, מה אתה מסתבך? חביבים עליך, תן לו לפני החג, לא בשביל המצווה. ברצינות, אתה יודע מה, לך להביא יום אחרי פורים. אחרי פורים, שמע, לא נעים, זה עומס היה, תן לו, נגמר. זה אפשר לתמרן, זה לא הבעיה. הבעיה היא, כמו שהוא אמר, כי אצלכם האווירה של החג ירדה, זה המציאות. אין לכם אווירה של פורים, אני אגיד לך את האמת. לכן הוא אומר, מה שהפעם, שהיו מכינים עוגות ו-30-40 מנות, נמחק הסיפור הזה. כמובן שעשו נפטרו בכלל. אז הוא מביא 2-3, בגלל זה נגמר הסיפור. אצלנו זה מתחיל ב-30 מנות בערך. לא צוחק איתך. רק הבניין עצמו, השכנים, מי דבר על ההם מרחוק והאום מהזה? מה זה? זה פשוט אווירה של חג אמיתית. מה אתה מדבר? אווירה של חג, זה שמחת פורים. זה הזמן להיפגש, פורים שמח, להחזיר, ללכת, והילדים, קח אותי לרב שלי ולרב שלי ומושב עם כל התלמידים. זה אווירה של פורים. מה אתה חושב? זה לא שנהיה לכם יותר טוב, נהיה גרוע. ואתה מתפאר שירדתם מזה. אז מה? אצלכם ואצלנו. נהיה לפיד, אצלכם ואצלנו.
אני יודע. אתם תימנים? גמרנו. צוחק איתך, מה אתה? אז תמשיך לצחוק, מה אתה רוצה? עושה לחץ. איזה לחץ? זה האווירה של החג, מה לחץ? מה לחץ? זה היופי של החג. נשים צדקניות היו חודש מכינות עוגות רק בשביל פורים. איפה נשים שפעם? איזה יופי היו עושים מהדבר הזה? כל היופי הזה הלך. אמרתם, גם אצלנו את היופי הזה היום. מי מביא עוגות? דבר בצנות. הולכים לסופר, מעמיסים את העגלה, כולם ממלאים עגלות, יום אחרי פורים מתחילים לשבור את הראש, מה עושים עוד מפסח, איך תחלק את הממתקים האלו בכלל. לא, בזה כן, אבל האווירה, שזה הזמן איש את רעהו, אתה יודע מה המטרה של משלוח מנות? מה המטרה, תגיד לי? להרבות אהבה ואחווה. אתה יודע כמה אנשים שפעם בשנה אתה בכלל דופק להם בדלת בכלל? חשבת על זה? ברצינות אני מדבר. זה הזמן. יש פה עיר קרובה לפה, לא אגיד את שמה. יכול להיות שאחד מהבעלי המעשה נמצא פה. הוא מגיע לפה. אז מי שפה אני רואה באולם, אני ברוך השם לא קולט אותו. דרך כלל הוא יושב פה. מן הסתם הוא יושב באוהל או ברחבה. דיברנו לפני שנה או שנתיים, הנה יש פה כמה מאותו מקום, יעידו על המעשה הזה. הנה כבר הוא מהנהן בראש, רבי מתן. אמרנו בשיעור, אם אדם יש לו חשבון פתוח עם מישהו, זה הזמן לסגור חשבון בפורים על ידי משלוח מנות. שאדם, אתה יודע, יש לך מתח ביניכם, ובאמת יש הרבה מתחים על כלום. זה לא נראה לי, הוא לא נראה לי, והוא גם לא נראה לי. אחד לא מדבר עם השני. אתה חוקר אותו על מה? אומר, באמת אני לא יודע על מה. מכירים את הג'וק הזה? את העצבים של אשתו מוריד על השכן שלא אמר לו בוקר טוב. בכלל היה בטלפון, לא שם לב עליך בכלל. יש את האנשים האלו, אתם מכירים אותם. לא מכירים? זה אצלכם, אין אנשים כאלו? אצלכם. אצלנו יש, אצלכם אין. בקיצור, אמרנו פורים, זה זמן לנקות שולחן. פותח את הדלת, פורים שמח. וואה, ייבשת אותו. אוח, הבא, מה נשמע, איך אתה, בזמן זה, איזה ידידות ניתה ביניהם, חבל על הזמן. מיום למחרת, הוא מחכה לו למטה במדרגות. בוקר טוב, שלמה. קיצור, אמרנו ככה. מה קרה שם באחד המקומות הקרובים פה? עלה אחד חזן, שהוא נמצא פה, קפץ עליו מישהו, גידף אותו, השמיץ אותו ברבים, סיפר להתקשר אליי, אחרי פורים, הגבאי שם, שהיה בשיעור. אומר, תשמע, אם היית רואה מה עשה לו ברבים, שיפד אותו. אתם זוכרים את הסיפור הזה? מי אמר כן? כן, כן, פה שכנים שלכם, פה, קרוב. מה עשה לו? גמר אותו. הוא עבד על מידותיו, לא השיב לו. כוחות. לא רק שלא השיב. גמר חולת התפילה והלך. הכין משלוח, הוא הלך אחד משלוח. בא אליו בפורים. יש בדלת, זה פתח, ראה אותו. הוא מספר, התקופל לו על הרגליים שם, ובוכה דמעות שליש. אני כזה מושחת, אני כזה אדם רע, כמה אתה אדם טוב, איך פגעתי בך, איך עשיתי טעות כזאת. תראה מה המעשה הזה עשה. וקראתי לכם את המלבים. אומר, שאתה עושה לך רע, אתה עושה לו טוב, אתה מוציא אותו פיסטוק. למה? אומר, תראה איזה מושחת אני. כמה רע אני עושה לו ועושה לי טוב. אומר המלבים, אין נקמה יותר מהדבר הזה. זה בדרך אגב. אין נקמה יותר מזה. צריך כוחות לזה. אבל זה פורים. פורים זה הזמן במשלוח מנות להרבות אהבה ואחווה. להרבות אהבה ואחווה. אתה מביא במשלוח דברים שיכול לאכול אותם. לאכול אותם. אתה מביא לו כשרות שהוא אוכל. שאתה מביא לו צריך שהוא ידע שהבאת לו. אם אתה מגיע אליו, מקיש בדלת, לא נמצא. מה אתה עושה? שם ליד הדלת גם פתק, אם הוא לא יראה או לא ידע מזה לפני השקיעה, כאילו לא נתת. באת אליו הבת, היה שיקור, נכנסת אליו, שלמה, ומה? שבאת לך משלוח, מה? מה, נהיית פרה? אם הוא עוד לא הספיק להתפקח לפני השקיעה, לא יצאת ידי חובה. תראי, מה אתה לא מחייך היום? אבא שלך, יש לך תירוץ. כן, חזק.
הלאה. בסעודת פורים שיעור השתייה, על פי הסוד, לשתות, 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 עד שיגיד ברוך המן. איך יגיד ברוך המן? מה, אדם יש שיקור, יגיע למצב כזה? אני אגיד לכם איך זה יכול להיות. כל כך יגיע לרמות כאלו שיגיד, אני מברך את המן שהביא את החג הזה. זה על פי הקבלה, כך כותב שער הכוונות. אבל אנחנו על פי הפשט, שותה, קצת יותר, שירגיש קצת, אתם יודעים, ככה, ביסום, יפה. קצת, אתה יודע, דווח, שווי שווי, שווי יש. ואז הולך לישון, ואיפה ארור המן ברוך מודחי? אומרים הפוסקים שהוא ישן, תשאל אותו, תגיד לי, ארור המן ברוך מודחי? זהו, יצאת ידי חובה. אבא שלו אומר לו, אתה לא שותה. אסור לך לשתות. לא ישתה. ישתה קצת. מי אמר אשתו? הפחדן הזה, כל הזמן אשתו. כל שאלה שלו זה על אשתו. אשתו אומרת לו, אל תשתה. סתם היא אומרת, אל תשתה? יש אנשים שהם שותים, הם שותים עם תת. שותים תה והם שותים עם תת. תדעו לכם, הנזקים שנגרמים בפורים מכל מיני שקרנים, זה נזקים שפעמים אי אפשר לתקן את זה, תדעו לכם את זה. אני מכיר סיפור במשפחה, שהיה שם איזה משהו מאוד מאוד אישי עם אחת הקלות, וכמובן זה היה בסוד, וזה התגלה לאחד הגיסות, היא כמובן דקם של נשים שלא מגלות סוד אף פעם, כן? היא זירה את בעלה שאף אחד לא ידע, וכמובן אחותה גם מוזהרה שאף אחד לא ידע, שכולם ידעו שאף אחד לא ידע, ואז הגיע גם לאמא, הזהירו אותה שאף אחד לא ידע, והגיסים כולם יודעים, והשם ישמור ויציל. ומה קרה? אחד הגיסים שתה בפורים, סיפור שאני יודע רבותה, זה לא בדיחה, שתה והתחיל לדבר שטויות. פתח את הסיפור הזה, היא עמדה ככה, איך הוא יודע מזה? המשפחה קרועה עד היום. הנה הרסו, יש בר מצוות, אירועים, לא מכירים, הבנים של זה לא מכירים את הבן של האח. על מה? בזכות פורים, חז חלילה. או שאחד שמה עושה? מרביץ, שובר, מנבל את הפה שלו, מדבר דברים מטונפים. אלו אנשים ששתו גועל נפש. מה אתה שותה, טיפש? מה אתה שותה? הרס את זה, אין פה שמחה של פורים, אותה, אין פה, לא סודת פורים בכלל, זה אפילו לא בית מרזח. ברצינות. אל תשתה, אל תשתה. אם הפוסקים עם ברכת מזון לא תברך, אל תשתה. ברכת מזון, אם לא תברך אותה, אל תשתה. שתה קצת יותר, לך לישון, נגמר הסיפור. כי עד את המצווה. מה זה, יום פורקן? אתה רגיל, אתה יודע, רגיל לפעמים לשתות ככה. קצת יותר, אפילו קצת, אתה יודע, קצת מתחיל, אתה יודע מה אני מתכוון. לא יודע איך להגדיר לך את זה. לפעמים מתחיל קצת טיפת לחץ, אתה יודע מה אני מתכוון? נכון, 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 כן, מעולה, לא רע, מעולה, מעולה. אם הוא יכול בשעה אחת כבר להתחיל לאכול, כמו שאתם תיארתם, ודאי זה הכי טוב. אני מדבר גם לאנשים שאצלהם זה לא במציאות. המרתון הזה והלחצים והחלוקות והכל, הוא לא מוצא, אתם יודעים, תכנסו לתמונה מה שאני מנסה לצייר לכם, זה לא סתם. אנחנו מדברים לא רק למי שנמצא פה. איך? קידוש, סיפור. יש פורס מפה ומקדש. יש דבר כזה, אדם שנמצא באמצע סעודת פורים ונכנס שבת. יש לזה הרבה פרטים ותנאים, אבל זה לא לסגנון של האנשים פה, כן? פורס מפה ומקדש. יש מושג כזה, באמצע הסעודה, עושה את הקידוש, ממשיך לאכול והרוויח גם סעודת שבת. יש דבר כזה. אבל, אתה מדבר, אנשים צריכים להתפלל גם. אז אם הוא עושה כמו שאומר רבי יאיר, וזה מה שמנסים לעשות, רוב הציבור עושה. לכן אני אמרתי, תלוי לזה אזורים אנחנו מדברים. עד רבה, מצוין.
לפעמים גם בסעודה הזאת אתה נמשך ונמשך ונמשך. מתחילים לשיר, דברי תורה, ריקודים. אתה מצא בלעת, למה תחתוך את זה? הבנת את הבעיה? תיכנס למציאות. נכון, רוב הציבור יכול לעשות מה שאתה אומר, בשעה 3 וגמר את הסיפור, לך לישון. בשעה 5 תקום. נכון, מצוין, מי שעשה ככה, מעולה. תיכנס למציאות באזורים החרדים, תראה בשתים לכם הודעות, בשעה 9 ערבית, בשעה 10, בשעה 11. כן, ברצינות אני מדבר. כן, מדבר ברצינות. זה סגנון אחר, כל אחד לפי המקום שלו. עכשיו, אז השתייה, אמרנו, עכשיו, מי שלא אוהב יין, יש פוסקים שאומרים שהמצווה היא רק ביין. מאיפה הביאו את זה? משתה ושמחה. להשתכר, אתה יכול להשתכר גם מוודקה, מוויסקי. ולא כתוב במגילה להשתכר. משתה ושמחה. אז מה זה היין? אז הם מצאו תשובת הרדב"ז. הרדב"ז נשאל מה קורה אדם שנדר לו לשתות יין. נדר לשתות יין. האם מותר לשתות יין של מצווה כגון יין של קידוש או יין של פורים? שמעתם את לשונו של הרדב"ז? אני לא שואל אתכם להיכנס עכשיו סוגיה בנדרים. אני רוצה להשתמש בלשון של הרדב"ז. או, הזכיר יין של מצווה כגון יין של קידוש או יין של פורים. ריבון העולמים, רצו ללמוד מפה שהנה יין של פורים זה המצווה. אני הייתי אצל מרן עטרת ראשנו וגם ככה הוא אישי והסכים, אין קשר מהרדב"ז. הביא דוגמה, אמרתי שטוב גם בירה של פורים. לא שלא היה, היה, היה שחר, זה לא הבעיה שלי. היה, בטח שהיה, למה לא היה? מה לא היה, יש משקעות חריפים, היה. רק הוא הביא דוגמה, הביא דוגמה כזו, מה צריך טוב חמה, ומה הדין הבירה של פורים, והמחיה של פורים, והוודקה של פורים, הביא דוגמה יין. ולכן הלכה למעשה, מי שלא אוהב יין, שותה גם שם משקעות חריפים, יוצא בהם ידי חובה. אחד אומר, אני לא אוהב שום משקעות חריפים. כלום. מה יעשן? אז אני אספר לכם, סיפרתי לכם את זה בעבר. הייתי פעם בשיעור בכלא איילון, שלא תדעו. שלא נדע. כלא איילון. אגף תורני, כולו שם מלא, רק תורה לומדים שם, כל היום. באמת. שם זה 70 ומשהו אסירים, ממש. בית מדרש, כל היום לומדים שם. יש שם חבר'ה סיימו ש"ס, כל מיני, יש שם דברים מעניינים. והשם ישמור, כן, הכל ביחד, כן? איך? לפי כבודו אמרתו. זה נראה שקיבלת חשק כבר. זה נראה אווירה. עליו השלום, הגאון רב ניסים קרליץ, פעם ישבתי איתו. אז סיפרתי לו שאני בדרך משם, הולך לכלא, הייתי הולך קבוע, מהבית שלו הולך לשיעור בכלא, אחרי זה לראשון, היה סיבוב במרכז. אז הוא אומר לי, תספר, תספר מה. סיפרתי לו מה שהולך שם. אז דיברו על גיוס. אז הוא אומר לחבר'ה מסביב שם, אם ככה אנחנו מסודרים, אתה תסדר לנו את הכל שם, זה בסדר. עליו השלום, היה לו הומור עדין. בקיצור, אז הייתי שם, נסענו שוב הלכות פורים. היה רב בית סוהר, עבר למגש הרוסים, רבי הרב אזולאי, שיהיה בריא שליטה. יהודי מיוחד, ישב לידי, אנחנו מדברים. אחרי שעה וחצי ככה שיעור, קם אחד מזקני העדה. שם זה הולך עם, אתה יודע, דרגים, מעמדות. אומר, כבוד הרב, ואתה בא לצחוק עלינו? פחדתי. מסתבך עם אסירים עכשיו. מוציא אסירים בכושרות. אמרתי לו, למה? מה קרה? אומר, אתה מדבר פה שעה, כמה שיעור השתייה, עד לא ידע. אסור להכניס אלכוהול לבית סוהר בכלל. מה, אתה בא לצחוק עלינו? ייבש אותי. ייבש אותי. השתבח שמו הציל אותי מהמלטעות שלהם. השם נתן לי הברקה. נזכרתי בפסק של הגאון שלמה זלמן אוירבך. ביום טוב מרן כותב לשתות יין. אתם יודעים, ביום טוב פסח קרב ובא. שנה בעזרת השם נזכה גם חובת בשר. יהיה בית מקדש, אז יהיה בשר שלמים. יהיה רצון השנה בעזרת השם. לא שומע. תודה רבה שאתם אומרים אמן בכלל. בקיצור, אז בשר שלמים. אבל מה קרה פעם שלא היה בית המקדש? אז בשר לא חובה, יין חובה, הלכה, חובה. מה קורה אדם שלא אוהב יין? הוא אומר, פוסקים, משתה משקעות חריפים.
שמחת יום טוב. ואם גם זה הוא לא אוהב, חידוש גדול כותב הרב אוירבך, ישתה מיץ ענבים. אמרתי להם, יש לי פתרון. מיץ ענבים מותר לכם. אמרתי לו, הרב אזולה, תביא להם ארגזים של מיץ ענבים. אחרי פורים אמר לי, חבל ששאלתי אותך, יצאנו כולם עם כאבי בטן מפה. אז מי שלא אוהב, לא את זה. איך? נכון. כנראה הוא בכלל, מהותו הוא מהות של שמחה. כנראה זה הכוונה של החכם. כנראה. אין לי הסבר. אין לי הסבר. איך? איך לישון גם בלי זה? יכול לישון. להתמסתל, אפשר להתמסתל בכל מיני דרכים. הקרעיון שזה יהיה כמו המשתה. איך היה שם? כרצון איש ואיש, חשברו שנותן לכל אחד יין, לפי הגיל שלו. אז אנחנו כנגד זה, אז אפשר לשתות גם מצנבים. אם אפשר לדעת לפי השורש, כן? למה לעשות את זה? לתקן את המשתה שהם עשו, נהנו מסעודתו של אותו רשע, אז אפשר גם מצנבים. מי שלא אוהב בכלל. בעזרת השם יש לנו משלוחי מנות לדבר, שבוע הבא ניגע גם כן עוד כמה פרטים, מלאכה בפורים, יש לנו כמה וכמה פרטים, ובעזרת השם צריך להמשיך משם לכיוון הלכות פסח. אז מי שירצה שנעשה לעשות זכר מחצית השקל, הספיקו לגנוב לי את זה? כן, כן, זה פה. מי שירצה לעשות זכר מחצית השקל על כסף טהור לעמלי תורת תינוקות של בית רבן, אני פה משתהה כמה דקות. מי שירצה בשמחה רבה, אני מוכר את המטבעות האלו 33 שקלים. אם אדם רוצה לעשות עבור בני ביתו, ייתן כמה פעמים, אנחנו נזכה להם את זה, ואני מקווה שתחזרו, תתרמו לי את זה בחזרה. ואז זה הידור רב המהודר ביותר. תדעו לכם, בשלושת אלו יש מעל 30 גרם כסף טוב. אז שיהיה לכולם חודש טוב ומבורך. תזכו ונזכה בקרוב לשמוע שופרו של משיח, לראות פני משיח בשמחה, בשובה והנחת. רבותה, אנחנו נכנסים עכשיו, זהו, מסתיים את בית חודש של המגפה הזו. אנחנו נכנסים, רבותה, לחודש ניסן. בניסן נגאלו, בניסן עתידין להיגאל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.